אנחנו אוהבי שטח, אני היו לי המון כלים בעבר, אני מרחב מגיל ממש צעיר, אני אוהב את השטח, אני אוהב להדריך, לקחת קבוצות של אנשים, ללמד אותם את הנהיגה, ללמד אותם את השטח, וכרגע זה כלי, יש לי את זה ויש לי גם אופנוע. והאהבה הגדולה שלי זה הכלים האלה. היה לי מבריק את הדגם הקודם, שהגיע בחודש נובמבר. הוא היה אצלנו כמה חודשים, נסענו, טיילנו איתו הרבה, וברגע שהגיע הטורבו, החלטנו להשתדרג לטוב ביותר, אז קניתי אותו. מה שאני אוהב במבריק זה היכולות שטח שלו, הן מהטובות היום שיש, זה כלי שפשוט... אוכל את השטח, כאילו לא קיים כלום. אני אוהב את המהירות הגבוהה שאפשר לנסוע בכלי הזה בשטח, היא ביציבות אדירה, בבטיחות ובנוחות. לקחתי אותה, אנחנו נשואים עוד מעט חצי שנה, כשהכרנו, יש לי אופנוע שטח, לקחתי אותה וטיול. כמובן רוב הטיול זה על גלגל אחד, להרשים אותה. ומאז נדבקתי בחיידק של הטיולים האלה שטח. גם באופנוע וגם במעברית, פשוט כיף, פשוט אקסטרימי, הנופים, העוצמה, אני ממליצה בחום, לכו על זה! אם אני לא רוכב בימי שישי או שבת, אני פשוט נכנס לדיכאון, בדאון, בדאון רציני, זה משפיע עליי כל השבוע, קשה לי לתפקד, אני מחכה כל השבוע לרכב, זה המון שנים אני עושה את זה, וממש כל שישי שבת אני יוצא לשטח פשוט ליהנות, ממש ליהנות, ולמלא את המצברים כדי שיהיה לי כוח לשבוע חדש. גם אני נוהגת, וזה כמובן, פשוט מעלה את האדרנלין, עושה מצב רוח, שוכחים את כל הבעיות בחיים, ונהנים, פשוט נהנים. הרכיבה בשטח, להרגיש את הטבע ממש מקרוב, זה לא כמו טיול שנוסעים ברכב, אלא זה פשוט להיות ממש קרוב לאדמה, לריחות, לפרחים, לפריחה, לטבע. כל טיול הוא מטורף בפני עצמו, הוא הנאה צרופה, הנופים, האדרנלין שיש, הכיף, חוויות אינסופיות. את החופש. אני יכול לראות את המדינה באופן אחר, לא מהכבישים. אני רואה את זה מהשטח, אני אוהב את הריחות של השטח, את כל מה שאני חווה, זה משהו פשוט מדהים. אני ממליץ לכולם לקנות כלי שטח, זה לא משנה אם זה טרקטורון, אופנוע או סייד ביי סייד, מכל סוג שהוא, זה פשוט הנאה וחוויה. לכל המשפחה. לכל המשפחה, לבודדים, לזוגות. להכל, זה משהו מדהים, מדהים, מדהים. ברור שזה מקרב בינינו, זה הובי משותף שנדבקתי מליאור. עד שהכרתי את ליאור לא הכרתי את השטח בכלל ואת כל הכלים האלה, וכשברגע שהכרתי זה כיף ואי אפשר להפסיק עם זה.